טוב, שלום. אז גם אני התחלתי את הדרך שלי פה בשגרירות, ולמדתי פה הרבה מאנשים שיש להם כל כך הרבה ידע, כמפתחים, כמני מתמטיקאי, וזה באמת היה המקום להתחיל ממנו, כי יש בתעשייה הזאת כל כך הרבה רעש ודברים שהם לא אמיתיים ופשוט סקמים, שהשגרירות הוא מקום מאוד מאוד טוב להתחיל בו. אז זאת באמת הרצאת מבוא. כשיש פה הרצאות הרבה יותר מתקדמות, ואתם מוזמנים אחרי זה, אחרי הצעד הראשון, באמת לבוא לפה, אני חושב שזה אחלה, כדי ללמוד יותר. אז שמתי שקף לכבוד החטופות שחזרו, ואני מקווה שכולם יחזרו, וזה באמת הדבר הכי כיף שיכול להיות, ונורא כיף לי, גם אם פחות אנשים אולי יכלו להגיע היום, שזה קרה. אז איך אני הגעתי לביטקוין? אני גדלתי במשפחה שחוותה משבר כלכלי מאוד מאוד גדול בשנת 2007. לאבא שלי הייתה חברה מאוד מאוד גדולה, רב בריח מי שמכיר. ומגיל מאוד מאוד צעיר הסתובבתי בין בנקים ועורכי דין, ואני חושב שהבנתי את המערכת הכלכלית יחסית טוב, את המערכת הפיננסית, והבנתי שיד רוחצת יד ואיך הדברים עובדים, ונורא נורא עניין אותי להבין איך אני יכול לחזור רגע להיות כן מישהו שיש לו כסף. זה דבר די בסיסי, כולנו רוצים שיהיה לנו יכולות כלכליות, כולנו רוצים שיהיה לנו כסף, כסף בסוף הוא מזיז את העולם. אנשים מאוד לא אוהבים לדבר על כסף, כי יש לו, הוא תמיד מרגיש כמו איזה משהו מלוכלך. ומתוך המקום הזה, ולא שבשנת 2007 הבנתי ביטקוין, אבל הבעיה הזאת התעוררה אצלי. ועם השנים זה כל הזמן עבר לי בראש, הבנתי שאני עובד נורא נורא קשה, אבל קשה מאוד להרוויח כסף מעבודה קשה, המערכת עובדת באיזושהי צורה אחרת. אז אני זוכר שהיה לי המון מוטיבציה והמון יוזמה, ומגיל צעיר פתחתי משרד עורכי דין, וניסיתי סטארט-אפים ודברים כאלה, אבל עדיין כל הזמן הרגשתי שהמערכת עובדת באיזושהי היררכיה שקשה לשבור אותה. ואז מתישהו הרבה מאוד שנים אחרי זה, אחרי ששמעתי על ביטקוין מכל מיני אנשים, ובהתחלה נורא חששתי, כי אני בן אדם מאוד מאוד שמרן, מתישהו עשיתי את הצעדים הראשונים שלי, ובהתחלה בכסף קטן, ואז עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שפתאום נכנסתי לדבר הזה, ופתאום הרבה מהחיים שלי הפך להיות איך אני לומד עוד על ביטקוין, והיום אני יכול להגיד, למרות שיש לי כמה עסקים, הרבה מהיום שלי זה להבין מה זה ביטקוין, מה זה הדבר הזה, איך זה משנה לאנשים את החיים, למה אנשים שאני רואה, כמו גיא שיושב שם על המדרגות, זה משנה אותך כבן אדם, זה לא רק הכסף, ביטקוין הוא לא כסף, הוא חופש, הוא פתאום להבין שאני לא רוצה להיות עבד של המערכת, אני רוצה להיות מה שנקרא sovereign individual, אני רוצה להיות ריבון של עצמי, ולהיות בן אדם יותר חופשי. אז זה מצחיק, הרבה אנשים נכנסים לביטקוין בגלל, רגע, אני רוצה לעשות יותר כסף, אבל בסוף אתה נשאר בגלל חופש ודברים אחרים. אז מה שחשוב לי להגיד זה שלא נבין היום הכל. כי כדי להבין ביטקוין צריך הרבה מאוד שעות וזמן והשקעה, כי הוא נוגע בהרבה מאוד תחומים. יש פודקאסט של שגרירות הביטקוין, אני חושב שהפרק הבא יהיה עם מני שידבר על מחשוב קוונטי, ויש פה כמה אנשים מהשגרירות שהם שגרירים ומפתחים קוד, ואפשר לדבר על ביטקוין ותורת המשחקים, ופוליטיקה, ואנרגיה, וזכויות הפרט, וטבע, וכלכלה אוסטרית, ומנגנוני שליטה, ופרטיות, וביטקוין זה עולם שלם שנוגע בכל כך הרבה ענפים, שצריך הרבה מאוד זמן, ואף פעם אתה לא תגיע לתחתית של מחילת הארנב הזאת. אז רק הציטוט הוא מפה, אתם הולכים לעבוד בערך 40,000 שעות בחיים שלכם. כדאי להשקיע 100 שעות בלהבין איך כסף עובד, בשביל מה אני בכלל עובד. אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו, אנחנו עובדים בשביל כסף, כאילו זה דבר ברור. אבל אנחנו לא יודעים כל כך מה זה הכסף שאנחנו עובדים בשבילו. אז יש לי עוד 2 שקפים של אנקדוטות, אבל ביטקוין הוא משהו שאני חושב או שאתה מבין אותו או שאתה לא מבין אותו. וברגע שהבנת אותו, אין דרך חזרה. אני לא מכיר הרבה אנשים שהבינו ביטקוין, ואז חזרו אחורה, ופתאום הם לא מבינים ביטקוין, או פתאום הם חוזרים למערכת הפיאט, אולי זה משהו שאתם לא תבינו כרגע, אבל זה משהו שאין ממנו דרך חזרה. ברגע שהבנת ביטקוין, הבנת ביטקוין, ומשם זה רק קדימה. וביטקוין הוא אמנם, כשבאמת מבינים אותו, מבינים שהוא לא משהו מסובך.
הוא פתרון נורא אלגנטי ופשוט, לנושא שהוא מאוד מאוד מורכב. אז שעה זה לא מספיק כדי להבין את הבסיס. ועוד אנקדוטה האחרונה, זה הג'יני הזה לא יחזור לבקבוק. כשאני התחלתי להתעניין בביטקוין, זה היה משהו של ממש אנשים שמתעניינים בדבר המוזר הזה שהוא סכם או הולך ליפול, וגם אני כשאני נכנסתי לשם מהכסף שלי, ידעתי שזה משהו שאני עושה שסיכון שהאוקצ'ו יורד לאפס ולא בדיוק הבנתי מה אני עושה. וזה היה משהו של אנשים שמאוד מאוד מתעניינים בנושא ספציפי שכל העולם אומר להם זה סכם. אבל היום אנחנו פתאום רואים את נשיא ארצות הברית שאומר שהוא יבטיח שהעתיד של קריפטו וביטקוין יהיה בארצות הברית. ואנחנו רואים ששר הבריאות שלו שרץ גם לנשיאות אומר אני מחזיק את רוב ההון שלי בביטקוין. ואנחנו רואים שפוטין אומר שאף אחד לא יכול לעצור את השימוש בביטקוין. ואנחנו רואים שלארי פינק, המנכ"ל של בלק רוק, שהיא חברת הניהול נכסים הכי גדולה בעולם, אומר שביטקוין הוא store of value מצוין לטווח ארוך והוא כמו זהב דיגיטלי. אז פתאום אנחנו מבינים ש... אני לא רוצה להגיד את זה כי אני לא חושב שיש משהו כרגע שנראה לעין שיכול לפגוע בביטקוין, אבל הג'יני של הרעיון הזה של ביטקוין הוא כבר לא יחזור לבקבוק. וזה שיעור שאני חושב שכל אחד צריך ללמוד אותו. ובואו נדבר רגע על מה זה ביטקוין. אז בהתחלה חשבתי שאני אקריא מתוך הנייר הלבן של ביטקוין, שזה בעצם מה שסטושי נקמוטו, היוצר של ביטקוין, ככה הוא הוציא את הרעיון לעולם ב-2008. ואחרי זה אמרתי שאולי זה יהיה קצת יותר מדי להרצאת מבוא, ועדיף רגע להסביר בצורה הכי פשוטה שאפשר מה זה ביטקוין. אז אם הייתי צריך לנסות להסביר למישהו שלא שמע על זה מעולם מה זה ביטקוין, אני חושב שמה שהייתי אומר זה שצריך לחשוב על ביטקוין כמו על איזשהו יומן, שהוא יודע, שהוא נרשם בתוך היומן הזה כל העברה שקורית בין אנשים, והוא יודע איזה ביטקוין שייך למי. והיומן הזה הוא לא יושב אצל ויזה או מאסטר קארד או בבנק שלי, היומן הזה יושב בסייבר ספייס. ולא רק שהוא יושב בסייבר ספייס, הוא לא יושב אצל מישהו ספציפי, במחשב ספציפי, הוא יושב אצל אלפי מחשבים ברחבי העולם, שכל אחד מהם יודע כל טרנזקציה למי היא שייכת ומה קרה עם אותו ביטקוין. וזה מה שזה אומר, זה שאם סין מחר מחליטה שאסור להחזיק ביטקוין, אז אותו יומן של ביטקוין נמצא בעוד הרבה מאוד מדינות ומחשבים, ובעצם זה יוצר איזשהו אלמנט של תורת המשחקים כזה שאי אפשר לעצור את ביטקוין, גם אם רוצים לעצור את ביטקוין. והרבה אנשים בטח בהתחלה היו רוצים לעצור את ביטקוין. אז בעצם ביטקוין זאת הפעם הראשונה שאני יכול להעביר ערך מאדם לאדם, בלי אישור של גורם שלישי כלשהו. לפני זה הייתי יכול לעשות את זה אולי באמצעות מזומן, או להעביר למישהו נקיית זהב. אבל זה דורש לפגוש מישהו פיזית, ואנחנו חיים היום בעולם גלובלי של אינסוף טרנזקציות, וכל מה שאנחנו קונים פחות או יותר זה באינטרנט, או מה שמעניין אותנו זה בדיגיטל. ואם אני רוצה עכשיו להעביר כסף לאפריקה, אז אין לי שום דרך לעשות את זה בלי גורם שלישי, עד שהגיע ביטקוין. ולא רק שאני יכול לעשות את זה באמצעות ביטקוין, אף אחד לא יכול לעצור אותי מלעשות את זה באמצעות ביטקוין. עכשיו אפילו בישראל היו כמה אנשים שמתישהו הממשל בארצות הברית אמר, אין, אתם מנותקים מסוויפט, בנק לאומי הודיע להם, אנחנו עוצרים לכם את הכרטיסי אשראי, אתם לא יכולים לגשת לבנק שלכם יותר, ואפשר להתווכח האם, אוקיי, אנחנו מאוד, ארצות הברית תומכת בישראל, ואנחנו בדרך כלל מכבדים את ההחלטות שלהם, אבל יש בזה משהו שאני הופך לא להיות הריבון של עצמי, מישהו יכול לקבל החלטות בשבילי. אז זאת גרסה שיתופית, כי היא מבוזרת, של כסף אלקטרוני שמאפשר לשלוח תשלומים מקוונים ישירות מצד אחד לשני, מבלי לעבור דרך מוסד כספי, אין צד שלישי כלשהו. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפתרון של איך זה עובד, אבל בגדול מאוד יש לי מפתח פרטי שבאמצעותו אני מאשר, אני חותם טרנזקציה, ואני בעצם מעביר אותה לכתובת פומבית של מישהו אחר, והוא מקבל את הערך, את הכסף, את הביטקוין. בסדר? עוד אולי משהו קטן שחשוב לדעת על טכנית איך ביטקוין עובד,
בלוקים נכרים כל 10 דקות, שעליהם בעצם יש את כל הטרנזקציות שקרו באותם 10 דקות ומאושרות, ואז בעצם נוצרת חותמת זמן, שאז יש שרשרת בלוקים מאוד מאוד ברורה, שזה אותו יומן, שכולם מסכימים עליו. כל המחשבים ברשת מסכימים, זה היומן, אלה הטרנזקציות שקרו, ואז כולנו יודעים איזה ביטקוין שייך למי. עכשיו, אם אני רוצה לבדוק את זה, אני אפילו יכול לעשות את זה מלהריץ צומת של ביטקוין בבית, ולדעת בדיוק את כל ההיסטוריה שקרתה על רשת הביטקוין אי פעם. כל אחד יכול לעשות את זה. אם אני לא רוצה לעשות את זה, אני יכול להיכנס לאתרים ולהשוות ביניהם ולראות בדיוק איזה טרנזקציות קרו. אז יש פה משפט שמני אמר די מזמן, שהוא נכנס לי לראש ולא יוצא, שכדי להבין ביטקוין צריך להבין שתי דברים. שיש בעיה עם הכסף שלנו, ושתיים, שביטקוין הוא הפתרון של הבעיה הזאת. אז נתחיל מהבעיה, להבין שיש בעיה עם הכסף שלנו. וכדי להתחיל להבין את הבעיה הזאת, צריך לשאול את עצמנו רגע, מה זה כסף? שזה משהו שאנחנו לוקחים כמובן מאליו. אבל כסף הוא לא דבר מובן מאליו, כסף הוא בדיוק כמו כל מוצר אחר בשוק. כלומר, כשאני הולך לקנות אוטו, אני בודק את המנוע שלו, אני בודק איזה מהירות הוא נוסע, אני בודק כמה הוא עולה, אני בודק כמה הוא בטוח. אותו דבר, גם לכסף יש מאפיינים. אני רוצה לדעת מה הם המאפיינים של הכסף הכי טוב, כמו שאני רוצה לקנות את האוטו הכי טוב, כמובן, בתקציב שלי. אבל אנחנו לא חושבים על זה שלכסף יש מאפיינים. אנחנו פשוט מקבלים את זה שהמדינה אומרת לנו, זה הכסף שלך, תסתדר. אבל מה שקורה בפועל זה שאנחנו מחפשים תחליפים שהם יהיו יותר טובים מהכסף שהמדינה מציעה לנו, ומה שאנחנו עושים היום זה אנחנו קונים נכסים מוניטריים. אנחנו נקנה בתים, אנחנו נקנה מניות, כי אנחנו רוצים לברוח מהכסף שלנו בלי שאנחנו אפילו שמים לב. הון אוטומטית תמיד עובר לנכס שהוא יותר טוב, לכסף שהוא יותר טוב. יש בעיה עם נכסים אחרים שעד היום לא הציעו לנו כסף טוב, ופשוט היינו צריכים להסתדר עם כסף הפיאט של המדינה. אז מה שבעצם עשיתי פה זה טבלה שהיא מוכרת, אני תרגמתי אותה, של מהם המאפיינים של כסף, מה צריך להגדיר לי כסף. ואם אנחנו עוברים על הטבלה הזאת ואנחנו רואים, אנחנו עוברים על מאפיינים של כסף, ומישהו מציע לי משהו שהוא יותר טוב, כי אם תראו בביטקוין יש פשוט יותר ירוק, אוטומטית כסף יזרום לשם לאורך זמן. כי פשוט יש לו מאפיינים יותר טובים, זה כמו לקנות אוטו יותר טוב. אז מאפיין אחד של כסף זה עמידות. אם מישהו יביא לי שטר, והשטר הזה יתבלה תוך 10 ימים כי הוא עשוי מנייר כמו של מדפסת, אני לא ארצה להחזיק אותו. אני לא יוכל להחזיק את זה לאורך זמן. לעומת זאת, אנחנו יודעים שבני אדם משתמשים בזהב הרבה מאוד שנים, וביטקוין אותו דבר, ביטקוין יושב בסייבר ספייס, אף אחד לא יכול לפגוע בו, אין עלות תחזוקה, הוא יכול להישאר עוד 100 שנה. 2 זה שזה מתחלק. זהב, אם אני ארצה להעביר עכשיו למישהו שווי של 10 שקלים בזהב, זה יהיה לי מאוד מאוד קשה לחתוך אותו ולתת למישהו בדיוק את השווי שהוא רוצה לקבל. כסף פיאט הוא מתחלק, וגם ביטקוין, כל ביטקוין, אנשים חושבים שיש 21 מיליון מטבעות, וזה ההיצע הסופי של ביטקוין, אבל כל מטבע מתחלק ל100 מיליון סטושי. זה אומר שאני יכול להעביר ערך מאוד מאוד נמוך, וזה אומר שבעצם ביטקוין הוא לא מוגבל בהיצע שלו, לפחות לא מבחינת הערך. ניתן להחלפה ואוניברסלי. היום שאני רוצה לטוס לחו"ל, אני אעבור בבנק הפועלים בשדה התעופה ויקחו לי 2-3% מהכסף שלי על עצם זה שאני טס, ואני אגיד תודה. אז זהב אנחנו יודעים שהוא גלובלי, ביטקוין אנחנו יודעים שהוא גלובלי, שלא נדבר על למשל עובדים זרים שרוצים להעביר עכשיו כסף להודו וווסטרן יוניון יקחו להם 5% מהכסף שלהם על זה שהם רוצים להעביר אותו. ניתן לאימות, זהב, אם אני אתן למישהו, כנראה שיהיה לו קשה לזהות אם זה זהב אמיתי, ובטח לא כמה קרת זה. אותו דבר כסף פיאט, יש זיופי כסף שהם מאוד מאוד טובים, למרות שאולי יש שם היום פחות בעיות, כי כסף הוא גם ברובו דיגיטלי היום. נדיר, אני חושב שנדיר זה הדבר הכי מעניין, לפחות בשלב הזה שביטקוין נמצא בו היום, כי לכסף פיאט שלנו אין גבול לכמות ההיצע שיש ממנו. וזה משהו שהרבה אנשים לא מבינים עד כמה זה קריטי, שאפשר לייצר עוד מהכסף שלנו, כי אני אגיד עכשיו משהו שאולי לא ייפול לכולם, בטח לא בהרצאת מבוא, אבל כשאני יכול להדפיס כסף, אני יכול להדפיס זמן. כי אם אני הולך לעבודה, ומה שאני רוצה לקבל בתמורה זה כסף, ולמישהו יש את האפשרות לייצר את זה יש מאין, הוא בעצם יכול להדפיס את הזמן שלי. והכסף שאנחנו משתמשים בו היום,
פחות או יותר, בארצות הברית היצע הכסף גדל בין 8 ל-10% בשנה. זה הרבה מאוד כסף שפשוט מודפס מהאוויר. לביטקוין יש היצע מוגבל, 21 מיליון מטבעות, לא יהיה יותר. זה אומר שיש הזדמנות שווה לכל המשתתפים שהם יודעים בדיוק מה החוקים של המשחק. זהב גדל בפחות או יותר בין 1% ל-3% היצע הזהב לעומת הזהב שיש, ולכן גם זהב זה כסף לא רע, ובני אדם השתמשו במשך הרבה מאוד זמן. קרה משהו בקצת יותר מ-50 שנה האחרונות ששינה את זה. הדבר האחרון זה היסטוריה, אני רוצה שלכסף שלי יהיה טראק רקורד עשיר, אז לזהב באמת יש טראק רקורד של הרבה מאוד שנים שבני אדם השתמשו בו. זה קצת באמת בעייתי בביטקוין, הדרך לפתור את זה היא ללמוד, פשוט ללמוד על ביטקוין. כי אם אין לביטקוין היסטוריה עשירה, אבל יש פה מספיק אנשים בשגרירות שתוכלו לבוא אליהם ולבוא לפה בימי ראשון ולשמוע קצת מי זה מני, או מי זה גיא, או מי זה אביב, או מי זה אורן, או מי זה נדב, ולשמוע מכמה ידע יש להם לגבי איך הדבר הזה עובד, אז זה יכול להשקיט את זה שאין לו היסטוריה ארוכה. כמו שאמרתי, כסף פיאט הוא בהשתוללות, בטח הגדולה שלו כמו היום, הוא פחות או יותר, קצת יותר מ-50 שנה. קצת היסטוריה של כסף, אני אעשה את זה ממש בקצרה, על גבול לדלג על זה, אבל בני אדם היו משתמשים בברטר, ברטר זה, אני מוכר תפוחים, אתה יש לך בשר, אז בוא נחליף בינינו, הבעיה היא שאני לא יכול לתכנן ככה לטווח ארוך. זה מאוד מהר, הבשר יירקב, תפוחים יירקבו, אין לי מה לעשות עם הרבה מאוד תפוחים, אין לך מה לעשות עם הרבה מאוד בשר, אנחנו לא יכולים לעשות פרויקטים גדולים, אנחנו לא יכולים לעשות תוכניות גדולות בשיטה הזאת. אז בני אדם עברו לחפצים נדירים, זה היה יכול להיות בעבר אורות או צדפים או חפצים נדירים אחרים, והבעיה עם זה הייתה שפעם בא מישהו מיישוב קצת יותר מתקדם והציף את השוק, כי הוא יודע להביא צדפים הרבה יותר בקלות. ואז הוא גם קיבל הרבה מאוד כוח וגם יצר אינפלציה שריסקה את הכלכלה באותו כפר. ואז בני אדם מצאו באמת המתכות היקרות. הבעיה עם זה שהשליט באיזשהו שלב תמיד ניצל את הכוח שלו ודילל את המטבע. בהתחלה היו מתחילים עם מטבעות זהב, ואז מתישהו היו נכנסים לתוך הדבר הזה מטבעות שהן יותר, מתכות שהן יותר זולות, כמו נחושת או דבר כזה, כי פתאום הייתה מלחמה והמלך היה צריך כסף, אז מה אני עושה? אני מכניס לתוך המטבע מתכות שהן יותר זולות, והנה, אופ, יש לי יותר כסף. הבעיה בדבר הזה שזה תמיד נגמר, שוב, בהתרסקות של הכלכלה. כסף נייר, מתישהו נמאס לאנשים להסתובב עם הרבה מאוד זהב, בטח שבמקומות שהיה בהם פתאום יותר עושר ויותר זהב, אז הם הלכו לאיזשהו בנק, והבנק אמר להם, היי, בוא, הנה, תן לי את הזהב שלך, אני מבטיח לך שאני אתן לך איזשהו נייר, אתה תסתובב עם הנייר הזה, תעביר אותו לאנשים אחרים, ואתם תוכלו לעשות בעצם החלפות, שאני מבטיח לך שיש לך X זהב, אז בעצם אתה יכול ללכת עם הנייר הזה ולהחליף אותו בערך במקום להסתובב עם הרבה מאוד זהב בכיסים. הבעיה עם כסף נייר, שתמיד בסוף הבנק עובד עליך. זאת הבעיה שיש גורם שלישי שאחראי על הכסף שלך. כמו שקורה היום. בנקים עובדים בבנקאות ברזרבה חלקית, כלומר, הם לא מחזיקים את כמות, הם לא החזיקו, בטח בעבר, את כמות הזהב ביחס לניירות שהם היו מנפיקים. נגיד, הם היו אומרים לך, תביא לי קילו זהב ואני אתן לך נייר שאומר שיש לך קילו זהב, אז מתישהו הם היו מנפיקים ניירות ששווים 2 קילו זהב, ואז מתישהו שהיה משבר כלכלי והיה ריצה פתאום אל הבנק, פתאום הבנק אמר, רגע, אין לי את הזהב שלכם אצלי בכספות. ואז או שבמקרה הטוב אותו בנק קרס, או שבמקרה הרע אותה מדינה קרסה, או כלכלה קרסה. וזה כאילו נראה משהו שהוא נחלת העבר, אבל זה פחות או יותר מה שקרה בשנת 2008 בארצות הברית, רק לא עם זהב, אלא עם משבר משכנתאות. שהדרך של הריבון לפתור את זה היה בדיוק במעבר הזה בין כסף נייר לכסף דיגיטלי, שלאט לאט מה שקרה זה שהמערכת הפכה להיות ריכוזית, ואם המערכת ריכוזית, אז בעצם בא הבנק המרכזי, בא הפדרל רזרב, ואמר, אני מדפיס אין סוף כסף. אפשר לשמוע ביוטיוב, נגידים של הפדרל רזרב, כי הוא בנוי לדעתי מ-12 נגידים, שאומרים, יש היצע אינסופי של כסף בפדרל רזרב. כלומר, אם משהו קורס, אל תדאגו, יש מספיק כסף לכולם. והדבר הזה בעצם אומר, כמו שאמרנו מקודם, שאם כסף אני יכול להדפיס זמן של אנשים,
אז זה אומר שבעצם מי שנמצא קרוב למדפסת יכול להרוויח מזה, בנקים יכולים להרוויח מזה, בתי השקעות גדולים יכולים להרוויח מזה שמצילים אותם. ועכשיו הגיע ביטקוין. אז עוד קצת על כסף ואיך המערכת הכלכלית עובדת. בסיום מלחמת העולם השנייה, ארצות הברית יוצאת כמנצחת הגדולה של המלחמה. ובתור מנצחת הגדולה, נציגים מ-44 מדינות מתכנסים בעיירה קטנה שקוראים לה ברטון וודס בניו המפשר בארצות הברית. והאמריקאים דוחפים לזה שכל המטבעות יהיו מוצמדים לדולר באיזשהו ערך נקוב, והדולר יהיה מגובה בזהב. כלומר, המחיר של המטבע האיטלקי יהיה נקוב בסכום קבוע לדולר, והדולר אנחנו נקנה בתמורה לזה זהב, וככה אתם תדעו שאנחנו לא מדפיסים יותר מדי דולרים. עד היום הדולר הוא המטבע הרזרבה העולמי, אבל קרה משהו בשנת 1971, רגע, אני אעצור. הנשיא ניקסון יצא בהודעה, זה היה בעקבות מלחמת וייטנאם, האמריקאים היו צריכים כסף אחרי המלחמה. הוא אמר, בעצם מה שנשיא ארצות הברית אמר זה שמה שהיה בהסכמי ברטון וודס מבוטל מעכשיו, ואין אפשרות יותר לעשות רדים בעברית, אין אפשרות לממש יותר את השטרות בתמורה לזהב בפדרל רזרב. ועוצמה של מדינה לא בנויה בגלל רזרבות הזהב שלה, אלא בנויה מתוך הכוח הצבאי שלה והעוצמה שלה. זה פחות או יותר מה שהוא אמר, בהודעה מאוד מאוד קצרה, כאילו כלאחר יד, כאילו זה דבר לא משנה, אבל הדבר הזה שינה את העולם מאז. בדיוק, עם המילה שהדבר הזה הולך להיות זמני, אבל כמו שאנחנו יודעים שכוח ובני אדם, תמיד שנותנים לבני אדם כוח, אז הזמני הופך להיות קבוע. ואני חושב שאחד הדברים הכי מדהימים ללמוד על כסף באופן כללי, זה אם הייתי צריך לעשות את השלב הראשון שלי, הייתי הולך ובודק גרפים, ובעיקר אתר ספציפי שקוראים לו What the fuck happened in 1971, שמספר על מה קרה בכלל לחיים שלנו מ-1971. ואנחנו רואים שמ-1971 כל גרף אפשרי פחות או יותר שאנחנו לא חושבים שקשור לכסף באיזושהי צורה, פשוט התחרפן. אז אם אנחנו רואים פרודקטיביות של אנשים, של בעצם כמה תוצר אנחנו מפיקים בשעת עבודה שלנו, אז אנחנו רואים שהוא עלה המון משנת 1971, אבל פתאום בשנת 1971 יש איזשהו פיצול לעומת הכסף שאנחנו מקבלים בתמורה לעבודה שלנו. או שאנחנו רואים את האינפלציה שפתאום מזנקת משנת 1971, או שאנחנו רואים את החוב של, פה זה הפדרל רזרב, אבל זה פחות או יותר כל מדינה אחרת משנת 1971. אני יכול להגיד דברים קצת הזויים כמו כמה ילדים יש לאישה. זה פשוט מספר שצנח משמעותית באופן עקבי משנת 1971. הם כל מיני דברים שאנחנו לא בדיוק מבינים את הקשר שלהם, אבל זה די ברור שיש להם קשר למעבר לכסף שהוא פיאט. כסף שהוא פיאט זה כסף שהוא לא מגובה בשום דבר. החוב של ארצות הברית היום הוא חוב שהוא בלתי ניתן להחזר. אפשר ללמוד על זה המון, אבל לדעתי היום זה כבר 36 טריליון דולר, פשוט המצגת הזאת לא מלפני הרבה זמן, כל מהיום עוד טריליון דולר. עכשיו, שרואים את הגרפים האלה גם, מה שמדהים בהם, זה שלקח פחות או יותר איזה 100 שנה להגיע לחוב של טריליון דולר, והיום זה כל 100 יום. כלומר, זה משהו שהוא אקספוננציאלי. החוב של ארצות הברית היום, עם הצבא הכי חזק בעולם, האינסופי, הם משלמים על ריבית יותר ממה שהם משלמים על הוצאות צבאיות. זה מספרים שהם די לא הגיוניים. עכשיו, את זה אני אומר על ארצות הברית, וכביכול זה נשמע רק כלפי ארצות הברית, אבל המצב בארצות הברית הוא הכי טוב. הם מטבע הרזרבה העולמי. הם יכולים להדפיס פחות או יותר כמה כסף שהם רוצים, בלי שתהיה להם אינפלציה משתוללת. האינפלציה בישראל תמיד הייתה יותר גרועה, האינפלציה כמעט בכל מדינה אחרת בעולם, אולי חוץ משוויץ, הייתה יותר גרועה. אם לוקחים 70 שנה אחורה, האינפלציה הממוצעת בישראל זה 27% בשנה, זה נשמע קצת מוזר, כי זה אומנם לא נכון בשנים האחרונות, אבל היו תקופות של היפר-אינפלציה. זה אומר שאם החזקתם את הכסף, את השקלים שלכם,
ב-70 שנה האחרונות, בממוצע כל שנה איבדתם 30% מהערך שלהם. יש היום יותר מ-160 מטבעות, כמו שאמרתי, הדולר הוא הכי טוב, הדולר הוא המלך, כי כולם היו מוצמדים אליו, וגם היום כל בנק מרכזי כמעט בעולם מחזיק הרבה מאוד דולרים, גם בבנק ישראל יושבים הרבה מאוד דולרים ולא זהב היום. עכשיו, כשהפדרל רזרב יכול להדפיס דולרים, תחשבו איזה כוח זה שכולם מחזיקים משהו שאתה יכול לייצר ממנו עוד בלחיצת כפתור. אז מה עושים? איך פותרים את הבעיה הזאת שמדינות מדפיסות כסף? זה משהו שבטח הצעירים שיושבים פה ירגישו מאוד מאוד טוב על הבשר שלהם. אנשים עשירים קונים נכסים, אנשים עניים חוסכים כסף. אנחנו דור שלא, או לא יכול, תלוי מאיפה באת בעיקר ולא מה עשית בחיים שלך, אבל קשה לך לקנות נדל"ן, בטח שקשה לך לקנות אמנות. אתה יכול קצת לסחור במניות, ואנחנו רואים הרבה אנשים פתאום, בטח בטיקטוק, וזה מציעים לך לסחור בכל מיני דברים כדי לעשות כסף מהיר. כי מאוד מאוד קשה להרוויח כסף מעבודה היום. ואנשים שמבינים את זה שאנשים עניים חוסכים כסף, ואנשים עשירים חוסכים בנכסים, זה אנשים שיהיה להם יותר קל להתקדם, אבל בכלל לקנות נכס או לקנות נדל"ן זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה, כי הבעיה נוצרת מזה שאני צריך לקנות דירה עם בת הזוג שלי, אבל יש מה שנקרא פרמיה מוניטרית. אני צריך לשלם על זה שמישהו קונה 50 דירות, כי הוא לא רוצה את הכסף שלו. הוא לא רוצה להחזיק כסף בבנק, כי כסף בבנק זה כמו לשבת על קוביית קרח שנמסה. אז כדי להבין כמה ביטקוין היום הוא שום דבר מתוך כל השוק, ההון בעולם היום זה משהו שהוא בערך 900 טריליון דולר. כשכתבתי את ההרצאה הזאת פעם ראשונה, היה פה 0.5 טריליון, ואני שמח שהיום ביטקוין זה כבר 2 טריליון. אבל ביטקוין הוא עדיין לא פסיק מההון שקיים בעולם. יש לנו 330 טריליון דולר בנדל"ן, באג"חים ומה לא. וצריך להבין שכל מי שנמצא פה, אנחנו עדיין בהתחלה של ההתחלות להבין מה זה ביטקוין. הוא באמת עוד לא פסיק, ורק אנשים שמשווים אותו, רגע, אולי ביטקוין יעקוף רק את הזהב, בואו לא נדבר על יתר ההון העולמי, לביטקוין יש עדיין הרבה מאוד לאן ללכת. פה עשיתי, רגע, סליחה, לא עשיתי, לקחתי את זה ממצגת של מייקל סיילור במקום אחר, אבל יש פה משהו מאוד מאוד מעניין, שזה מראה, אם אני מחזיק את ההון שלי באיזשהו מטבע, כמה זמן עד שהדבר הזה מגיע לאפס. עד מתי שכבר כמעט ואין לו שווי. אז אם אני מחזיק את הכסף שלי עד חווייר מילי בפזו ארגנטינאי, תוך שנתיים הכסף שלי נעלם. מי שהיה בארגנטינה בטח זוכר את הקמביו ואת הבלו דולר ואת השערים ההזויים, ושהם כולם שם רוצים דולרים. והסיבה שהם רוצים דולרים זה שפשוט המטבע שלהם מתרסק לאורך שנים בצורה די קבועה עם אינפלציה של יותר מ-100%. משהו דומה בלירה הטורקית, אם אני מחזיק דולרים זה קצת יותר טוב, אם אני מחזיק מניות המצב שלי אפילו עוד קצת יותר טוב. סתם אנקדוטה לגבי מניות, אנשים חושבים שה-S&P עושה 10% בשנה. אם משווים את זה לרגע שהיצע הכסף גדל בכל שנה בין 8 ל-10%, ה-S&P כמעט לא יוצר תשואה. זה אומר שכל החברות רודפות אחרי תשואה כל הזמן ואומרות לנו כמה הם הצליחו לגייס יותר כסף, אבל ערך מאוד מאוד קשה להם לייצר, אולי חוץ מהגדולות, גוגל, אמזון, פייסבוק, שהן מצליחות לייצר תשואה קצת יותר גבוהה לאורך הזמן. מה הבעיה עם נכסים פיננסיים? אפשר למסות אותם מאוד מאוד בקלות, כי יש גוף שלישי שתמיד מחזיק אותם, נכון? אם אני מחזיק שקלים, אז בנק ישראל יכול להדפיס שקלים. אם אני מחזיק מניות, אז אפשר להחליט שמס רווח הון עולה במדינה שלי. אני חשוף לענייני רגולציה, ניהול. אם אני מאמר עכשיו שאפל תעשה תשואה טובה, אבל המנכ"ל שלה עושה טעויות, או אם פתאום יש מתחרה שמוציא אייפון יותר טוב, אז יש לי הרבה מאוד סיכונים כשאני מחזיק נכסים פיננסיים. הצד השני של זה זה נכסים פיזיים, מה שאנשים מאוד אוהבים להחזיק, אבל כולנו יודעים שאם אני אקנה פרארי, אז תוך 5 שנים, פוף, הכסף שלי נעלם, ולאט לאט אני עולה במדרג הנכסים עד שאני מגיע לאדמה, שהסיבה שהאדמה יכולה להחזיק הרבה מאוד זמן, ומשפחות עשירות מחזיקות הרבה מאוד נדל"ן, ובטח אדמה במקומות, לא יודע, נחשוב על כמו מנהטן, זה כי הם יודעים שמזה אי אפשר לייצר עוד בלי להשקיע הרבה מאוד אנרגיה. כלומר, לעשות עוד אי על חופי מנהטן זה דבר מאוד מאוד קשה. זה אומר שזה scarce asset, כלומר זה נכס שהוא מאוד מאוד נדיר שאני לא יכול לייצר ממנו עוד. הבעיה
גם עם נכסים כאלה, שנכסים פיזיים, מי שראה עכשיו את השריפות ב-LA, אני לא יכול לשים את הווילה שלי ב$20 מיליון בכיס ולעבור איתה מקום. ומי שיש לו דירה על חוף הים בירקון, לא יכול לשים אותה בכיס כשיש צונאמי והבניין הזה יתפרק. מה גם שאפשר, שוב, כשנכס, מילטון פרידמן אוהב להגיד את זה, שנכס לא יכול לזוז ממקום למקום, נורא קל למסות אותו. בישראל עכשיו יש מלחמה, צריך כסף, כולנו מודעים לגזרות. הכי קל זה למסות משהו שלא יכול לזוז, נדל"ן. אני לא יכול להעביר את זה מחר לאיטליה, כשאני עוזב. עוד נקודה מאוד מאוד מעניינת, שלכל דור היה את הדבר ההזוי שלו באותה תקופה, שהייתה העברת ההון הבין-דורית הכי גדולה באותה תקופה. לבומרים היה את אפל ומייקרוסופט, אחרי זה לג'ן איקס היה דברים כמו אמזון, שזה פתאום קומרס וטלפונים סלולריים. ואם הייתם אומרים לסבתא שלכם שחברה ששווה יותר $1 טריליון תהיה חברה שנותנת לך להעלות תמונות לאינטרנט ולשתף את המחשבות שלך, והיא לא לוקחת עבור זה כסף והיא שווה $1 טריליון, אז היא הייתה אומרת לכם בשנות ה-50 שאתם חורפנים כאילו ואין לכם מושג מהחיים שלכם. אז זה משהו שאני חושב על ביטקוין. אני חושב שביטקוין הוא עדיין בשלבים שאנשים לא מבינים מה קורה. זה הזמן של early adapters ליהנות, כמו שה-early adapters של אפל נהנו בשנות ה-90. אז בואו נדבר רגע על ביטקוין, איך הוא נוצר. אני חושב שהרבה מאוד אנשים אולי אפילו לא יודעים שזה נוצר בשנת 2009, אבל הם חושבים שזה פתאום משהו שהגיע לעולם. יש מעין סטושי נקמוטו, נכון? כאילו זה מה שזה. אבל במשך כמעט 40 שנה היו הרבה מאוד אנשים ומפצחים וסייבר פאנקס שאכפת להם מפרטיות ואכפת להם מחופש. ואכפת להם מזה שהמדינה תצא לנו מכל מיני תחומים. ובמהלך השנים היו הרבה מאוד פיתוחים של כל מיני אנשים, שאולי זה גם יהיה יותר מדי להיכנס אליהם, אבל סטושי לא עשה הכל לבד. הוא בעצם נתלה על כתפיים של ענקים אחרים, ובסוף הוא באמת זה שחיבר את כל הדבר הזה לפתרון המאוד מאוד אלגנטי וקסום שהוא יצא. דרך אגב, היו גם ניסיונות לפניו שלא צלחו לעשות משהו כמו ביטקוין. יש אפילו, אפשר לשמוע הרבה סרטונים ביוטיוב של כל מיני כלכלנים ואנשים היה להם די ברור שביטקוין זה משהו שהולך לקרות, הם פשוט לא ידעו שזה יהיה ביטקוין. הם אמרו שזה יהיה הכסף של האינטרנט, שיהיה אפשר לעשות העברות שהמדינה לא יכולה לשלוט עליהם, מבין אדם לבין אדם. יש סרטונים כאלה. נגיד מעניינים כאלה, יש גם של מילטון פרידמן, שבאופן כללי אני חושב ששווה לשמוע אותו. וגם של הייק וכל מיני כלכלנים. אז ביטקוין הוא העתיד של הכסף. ובשנת 2009 באמת סטושי, אני לא יודע כמה זה במקרה, אבל זה יצא עם משבר כלכלי מטורף שבו הבנקים בארצות הברית חולצו. נכרע הבלוק הראשון בשנת 2009, והוא מכניס ממש בתוך הבלוק התייחסות ל-second bailout, כלומר לחילוץ של הבנקים בארצות הברית במשבר הכלכלי. אז מה המאפיינים הספציפיים, לא רגע של כסף, של ביטקוין, מה היתרונות שלו, מה הוא מביא לנו? אז כמו שאמרנו, אני לא צריך אף צד שלישי, אני יכול להעביר כסף למי שאני רוצה בלי לשאול אף אחד. אף אחד לא יכול לעצור העברה שלי בביטקוין. אולי אחרי זה אפשר לאתר או לנסות להבין איך העברה בוצעה, כי באמת, כמו שאמרנו, זה יומן שהוא פתוח וכולם יכולים לראות את כל העברות כל הזמן. אבל אף אחד לא יכול לעצור אותי מלבצע את הפעולה. אפשר לעצור אותי פיזית, לבוא אליי הביתה, אבל אף אחד לא יכול למנוע ממני להעביר כסף. פרוטוקול קוד פתוח. כל מפתח יכול להיכנס לגיטהאב ולראות את הקוד של ביטקוין, וכל אחד יכול לתרום לקוד של ביטקוין, ואפילו פה עכשיו עושים איזה פרויקט מדהים, שהם מנסים לתרום קוד לביטקוין, וביטקוין, עם כמה שקשה לשנות את הפרוטוקול שלו, הוא כל הזמן יש עליו פיתוחים, ויש second layer ויש lightning, שזה מאפשר לי להעביר העברות מאוד מאוד מהירות וכמעט באפס עמלות למי שאני רוצה. ביטקוין הוא סטלמנט מיידי. אנחנו לא חושבים על זה היום, אבל אני בעל עסק. אני היום שמישהו קונה אצלי משהו,
אני מקבל את הכסף שוטף פלוס. כלומר, אני אקבל את הכסף ביום השישי של סוף החודש הבא. אם מישהו רוצה, הוא יכול להגיד שזה סקם, הוא יכול לבטל. כשאני מעביר כסף בביטקוין, בין אם עשיתי טעות או לא, אני לא יכול לבטל את העברה. זה בלתי חוזר. אפרופו על זה על זהב, שיושב במרתפים של בנקים מרכזיים, כשרוצים לעשות סטלמנט בזהב, מה שקורה זה ליטרלי נוסעות ספינות ענקיות בין יבשות, וצריכות להעביר זהב, לא יודע, מאירופה לארצות הברית כדי לעשות סטלמנט על איזשהו סכום. זה משהו שלא יכול לקרות בכלכלה מאוד מאוד מתקדמת. אם ארצות הברית תחליט לאמץ ביטקוין למשל כרזרבה, כל הדבר הזה יכול לקרות בכלום מקום, בכלום זמן, לעבור מכל מקום לכל מקום מתי שרוצים. פחות או יותר באפס עמלות, תחשבו על העלויות של לשנע הכמויות של זה. מיליארד דולר ב-40 סנט. אני לפעמים, כשאני לא מבצע פעולות, הבנק לוקח ממני איזה 30 שקל. לא ביצעת מספיק פעולות החודש. חסין החרמה או צנזורה, אמרנו, אין סיכון מנפיק. אני חושב שזה אחד הדברים המדהימים בביטקוין. כמו שאמרנו מקודם, כשאני משקיע בכל דבר אחר, אני יכול ליפול על מנכ"ל לא טוב, אני יכול ליפול על רגולציה לא טובה. אני יכול ליפול על אסון טבע, אני יכול ליפול לזה שהחברה שהשקעתי בה, השוק שלה נגמר. מיליון ואחד דברים קורים כל הזמן בכל השקעה או כל מקום שאנחנו שמים בו את הכסף שלנו. בביטקוין אין סיכון מנפיק. אולי חוץ מזהב ששומר על הערך שלו לאורך זמן, אין עוד נכסים שאין בהם סיכון מנפיק. כלומר, לביטקוין אין מנפיק. אין מישהו שהוא הגוף שמחזיק את ההון שלי אצלו וחלילה יקרה לו משהו. עכשיו צריך להבין שבעולם שלנו יש כאוס כל הזמן. לא יודע אם כולם הבינו את הרעיון הזה כרגע, אבל כשאני יוצא פה ברחוב אני יכול להקם את הרגל בשנייה, או אני יכול להידרס, או מיליון דברים יכולים לקרות לי. זה דברים שלא קורים בדיגיטל. הדיגיטל יש לו איזשהו יתרונות וחסרונות, אבל יש לו איזשהו משהו שאין כאב בדיגיטל. כלומר, לא יכולים לקרות לי כל מיני דברים שקורים לנו כל הזמן בעולם האמיתי. וכחלק מהיתרונות האלה שיש בדיגיטל, אני יכול לשמור שם דברים בלי שיקרה להם כלום. לא יכולה לקרות שריפה בדיגיטל. בטח לא בביטקוין שהוא מאוחסן על כל כך הרבה מחשבים מסביב לעולם. זה אומר שאני שומר בעצם את הכסף שלי במקום הכי בטוח שאני יכול לשים אותו. העברות מהירות בעמלות נמוכות. אמרנו, חוקים שווים לכל המשתתפים, זה מדהים. יש את הסרטון של יקיר רטנר שאומר, אני ואובמה. שנינו, לאף אחד מאיתנו אין יתרון על השני בלקנות ביטקוין. יש אמרה שאומרת שביטקוין לא מסדר את הצ'יפים מחדש על השולחן. הוא לא יגרום לאנשים עניים להיות ברגע עשירים, אבל הוא מיישר את השולחן, הוא הופך את המשחק להוגן. בכסף שלנו, איך שהוא בנוי היום, באפקט קנטיליון, תמיד האנשים שנמצאים למעלה ייהנו יותר מהדפסת הכסף. תמיד הם ייהנו יותר מאיך שהמערכת עובדת. מי שאין לו יצטרך לגור בסחירות ולהעביר פחות או יותר את המשכורת שלו למי שיש לו. בביטקוין הדברים לא עובדים ככה, החוקים שווים לכל המשתתפים. כולם יכולים לקנות ביטקוין, כולם יכולים לעשות את זה בשוק הכי שכיר שיש כל הזמן. המערכת הזאת עובדת 24/7, 365, בלי להפסיק. טוב, אמרנו, אולי נדלג על זה של איך רשת הביטקוין עובדת. יש פה אינפוגרפיה מאוד מאוד יפה של אנשים חושבים שהמחיר של ביטקוין עולה לעומת הדולר. כלומר, אנשים רוצים להרוויח יותר דולרים בזה שהם קונים ביטקוין. אני חושב שמה שאנשים צריכים להבין זה שכשיש לך ביטקוין, אז כל המחירים יורדים ביחס לביטקוין. כי זה הנכס היחיד שהוא מוגבל לחלוטין בהיצע שלו. אוקיי, מחיר הזהב יעלה מחר, אוקיי? מי שיש לו את האפשרות לכרות זהב, יעשה כל מה שהוא יכול כדי לכרות יותר זהב. הוא יוציאו יותר זהב מהאדמה. אותו דבר עם כל דבר אחר, ולא משנה באיזה תחום אתם מתעסקים בו, המחיר של מה שאתם עושים יעלה, יבואו יותר מתחרים לשוק, יעשו את זה יותר. בביטקוין אין, 21 מיליון מטבעות. זה מה שיש.
לכן כשאתה מחזיק ביטקוין, אתה צריך להבין שזה לא המחיר של ביטקוין לאו דווקא עולה, אלא אני צריך להסתכל על המחיר הדולר יורד לעומת הביטקוין. ביטקוין הוא הסרגל הישר שמולו אני צריך למדוד את יתר הנכסים. אגב, רואים את זה אפילו במחירים שאנחנו חושבים שמחירי נדל"ן תמיד עולים, אבל אם מסתכלים על מחירי בתים בארצות הברית ב-2016, אז הייתי צריך 664 ביטקוין ו$288,000 כדי לקנות בית בארצות הברית ב-2016, מדפיסים מלא כסף, אז המחיר הדולרי של בתים עולה, אבל המחיר שלו בביטקוין יורד. ונכון שיש פה גם אפקט של אימוץ, שביטקוין נמצא בתחילת הדרך שלו, אז אתה נהנה פעמיים, אבל גם בסוף צריך להבין שכשמחירי הבתים עולים, יש אינטרס למישהו לבנות עוד בתים. בביטקוין זה לא אפשרי, אנחנו יודעים כמה ביטקוין יהיה, אנחנו יודעים מתי זה קורה, כל 4 שנים יש הלווינג, היצע הביטקוין שמקבלים הקוראים בכל בלוק נחתך בחצי, וכבר היום ההיצע החדש של ביטקוין הוא הכי נמוך מכל נכס שאנחנו מכירים, אפילו יותר נמוך מזהב. לקראת סיום, יש פה את ההתפתחות של הביטקוין לאורך השנים, ואני חושב שאחד הדברים המעניינים שקרו זה ששוב, בהתחלה זה היה חבורה של הזויים שמה שהם אומרים זה סכם וזה הדבר הזה הולך ליפול, ועוד שנייה ביטקוין נעלם. ואני יכול להגיד שאפילו שאני קניתי ביטקוין יחסית מאוחר בפעם הראשונה, זה מה שהרגשתי. היום זה כבר לא המצב, יש דברים ששוב, הג'יני הזה לא יכול, כמו שאני רואה את זה, הג'יני הזה לא יכול לחזור לבקבוק. כלומר, מההעברה הראשונה של ביטקוין שמישהו קנה פיצה באיזה 42,000 ביטקוין, או לא יודע כמה, והיום זה שווה מיליארדים, קרו לאורך השנים הרבה מאוד דברים, ואני חושב שבטח משנת 20 אנחנו פתאום רואים דברים שהמיינסטרים יכול לראות אותם כמאוד מאוד נוחים ככן לקבל גישה לביטקוין, שזה פתאום היה אימוץ של מוסדות ותאגידים אחרי הקורונה. פתאום חברות ציבוריות התחילו לקנות ביטקוין ולשים את זה על הבלנסיט שלהם. כלומר, זה כבר לא איזה כמה ילדים שנלחמים על חופש או פרטיות או דברים כאלה. חברות כמו טסלה, קוינבייס, מייקרוסטרטג'י, שבטח הרבה אנשים מכירים פה את סיילו. פתאום אנחנו רואים שמשנים את חוקי החשבונאות בארצות הברית מ-2025. פתאום מדברים על לאמץ ביטקוין כרזרבה לאומית בארצות הברית. פתאום יש מדינות שקונות ביטקוין כמו אל סלבדור. כלומר, זה משהו שראשי מדינות מאמצים. זה משהו שאי אפשר לחסל אותו. הם ניסו, אסרו קריאה של ביטקוין בסין. כולם נורא נבהלו באותה תקופה. אז פשוט הקריאה עברה למקום אחר. איך קונים ביטקוין פרקטית? כי אולי זה דבר שמאוד מאוד מעניין אנשים, אז קודם כל מי שרוצה, אני מזמין להיכנס לאתר של איגוד הביטקוין. אני חושב שזה אחד המקומות הכי טובים להתחיל בו, כי הם באמת עושים עבודת קודש. הם לא מבקשים ממך דבר בתמורה, ויש שם מידע מאוד מאוד אמין בדרך כלל. כלומר, אם אתם רוצים להימנע מסקמים, גם אם משהו נראה לכם מאוד מאוד מגניב, תבואו לפה לשגרירות, תבואו לאיגוד, תשאלו שאלות או תיכנסו לאתר. יש כמה דרכים לקנות ביטקוין, שאני חושב שלישראלים הייתי כן ממליץ ללכת כרגע לבורסות ישראליות או חלפנים ישראלים מרושנים כמו ביטס אוף גולד או B2C. לי לא יוצא מזה כלום, אין לי קשר לאף אחד מהם. פשוט כי יותר קל אחרי זה להחזיר כסף לבנקים. הסיבה שעדיין עוצרים בישראל ולפעמים עושים קשיים מלהכניס כסף לבנקים, זה שביטקוין עלול לפגוע בבנקים. ביטקוין זה משהו שבנקים לא אוהבים. ביטקוין זה משהו שפוגע בריכוזיות, שבתהליך הזה של מאז שניקסון עשה את הניקסון שוק, אנחנו עוברים איזשהו תהליך מאוד מאוד ריכוזי, שהכל הופך להיות מאוד מאוד מנגנוני שליטה עלינו, ואיך כל העברה שלנו מנוטרת. אז בנקים לא אוהבים ביטקוין, אבל כן, אחרי הרבה מאוד עבודה גם של אנשים פה, להילחם ברגולטורים, להילחם בזה, אז כמה בורסות וחלפנים ישראלים קיבלו רישיון, והרבה יותר קל להחזיר מהם את הכסף לבנק, יכול להיות שאני אצטרך לשלם קצת יותר עמלה. דרך אגב, גם בקראקן, בורסה אמריקאית, כן מכירים בה בישראל, ויותר קל להכניס כסף לבנק, אולי העמלות שם קצת יותר נמוכות. מבחינת על איך עושים את זה, יש שתי אפשרויות, יש מה שנקרא ארנק חם וארנק קר. ארנק קר זה שאני שם את הביטקוין שלי במשהו שנראה כמו USB קצת, והוא מנותק מהאינטרנט. כלומר, אי אפשר לפרוץ אותו בשום צורה.
ויש דרך אחרת שאני יכול לשים את הביטקוין בטלפון שלי, שממש לי בארנק יש כמה אפליקציות שזה הבנק שלי, זה הארנק שלי. איתו אני יכול להתנהל, איתו אני יכול לקנות דברים. ההבדל הוא שבארנק החם אני אשים כסף שאני רוצה להשתמש בו ביום יום. אני רוצה לקנות, לא יודע, המבורגר או משהו פה בשגרירות, אז אני אוכל להעביר למישהו $50 בביטקוין. אבל אם אני רוצה לשמור את ההון שלי, אני לא אעשה את זה במקום שאפשר לפרוץ אותו. יש פה כמה משפטים, זה שקף אחרון, אבל יש פה משפטים של הל פיני, שהוא קיבל את העברה הראשונה, נדע? את העברה הראשונה של ביטקוין, שזה די מדהים לראות שהיו אנשים ששוב, בגלל שזה תהליך של 40 שנה, שהל פיני היה חלק ממנו וכתב מאמרים, והבינו את ההיגיון של ביטקוין כבר הרבה לפני, הבינו את הבעיה עם הכסף שלנו כבר הרבה שנים לפני ביטקוין. כבר ב-2009, הל פיני עושה איזשהו רעיון משעשע שהוא מחשב את כמות ההון העולמית, והוא חוזה שביטקוין יכול להגיע ל$10 מיליון למטבע. שזה די מדהים להגיד את זה ב-2009, שהדבר הזה שווה 0 וכולם חושבים שהדבר הזה הוא הזיה אחת גמורה. אז היו אנשים שהבינו. ואני אוסיף עוד איזה משהו, גם כשאני מסתובב פה לפעמים בשגרירות, או הסתובבתי בטח פעם, ואולי אני היום אחד מאלה, אז יש קונביקשן של אנשים, ויש דברים שאנשים מספרים לך, שאתה פתאום מבין שביטקוין זה עניין של הבנה. זה לא עניין של אולי, זה לא עניין של אפשרות, זה עניין של האם אני מבין ביטקוין או אני לא מבין ביטקוין. והל פיני הבין ביטקוין פשוט ב-2009, ואני לא. זה כל ההבדל בינינו. אז זה הכל. טוב, גם סטושי מן הסתם, כנראה שהוא הבין מה הוא עשה, ואמר איזה כמה משפטים מעניינים על ביטקוין. יש למישהו שאלות? כן. אפשר בבקשה לדבר קצת לגבי בטיחות? לגבי? בטיחות, איך להחסר את הביטקוין שלך? גם זה, גם כל מיני דברים, דברי זוועה, מספרים על כך שלדוגמה דאטאבייס של איזושהי חברה, אנשים גנבו ורצו שיעבירו באמצעות בלוקצ'יין, באמצעות קריפטו, את כסף, אחרת ייאלצו, החברה תיאלץ פשוט לבנות את הדאטאבייס שלה מחדש, וזה ככה דוחה, לא יודע מה לעשות. ובכלל, בן אדם פרטי, בקשר לחוק מדינת ישראל, איך להיות, מחר לא רוצים לקבל איזושהי. אוקיי, סבבה. אז אני אגיד דבר כזה, הדבר הכי בטוח לעשות זה להחזיק את הביטקוין שלך בארנק קר. בבית. גם בתוך הדבר הזה הבעיה איתו שהוא קצת מסובך, בטח לכל מיני פתרונות שלא לשמור את המפתח הפרטי שלך במקום אחד, בדיוק, במקום אחד שהיום גם לזה יש פתרונות, אבל אולי הם במונחים שהם לא להרצאת מבוא לביטקוין, אבל יש דברים היום כמו מולטיסיג, שאני יכול לשים חלק מהמפתח שלי במקום אחד, וחלק אחר במדינה אחרת, וחלק אחר זה קסטודיאן שיחזיק אותו בשבילי, וכדי להעביר את הביטקוין אני צריך 2 מה-3 כדי לגעת בהון שלי. אז סכומים גדולים, כן הייתי עושה את המאמץ ולומד ובודק איך בדיוק אני שומר על ההון שלי מכל משמר, שהוא גם בארנק קר, וגם עם איזשהו פתרון נוסף שמגן עליי מפני זה שאם הבית שלי יישרף, אז שלא הכסף שלי ילך איתו. ויש שם פתרונות מאוד מאוד טובים לדבר הזה, ואפילו אורן פה מפתח דברים אפילו יותר מתקדמים שקשורים כבר לירושה, של מה קורה אם אני מת, ואף אחד לא יודע איפה המפתחות שלי, ושיהיה לאנשים יכולת לגישה אליהם. אז זה הכל דברים שיש להם פתרון, והתשובה לזה, כמו בכל דבר בביטקוין, היא פשוט ללמוד. ללמוד. ביטקוין זאת כלכלה חדשה. מאז שאנחנו קטנים, אנחנו לומדים מה זה בנק. וואלה, יש פה כלכלה חדשה שאני יכול להרוויח ממנה המון, שווה להשקיע 10 שעות. אני עובד כל כך קשה, תשקיע יום אחד מהחיים שלך בלהבין רגע מה זה ביטקוין. סליחה, זה לא תשובה ספציפית אליך. אז התשובה שלי היא להחזיק בארנק קר, ולמי שזה קשה לו מדי, אני הולך להגיד אולי מילה שהיא כללה פה לחלק מהאנשים, שזה לקנות ETF. לקנות ETF, שהיום בעצם אחד מההתפתחויות והדברים הטובים שקרו לביטקוין בשנים האחרונות, טובים או רעים, תלוי את מי שואלים, שנה אחת, זה שבארצות הברית יצאו קרנות שעוקבות אחרי המחיר של הביטקוין. ואז אני בעצם באמצעות הברוקר שלי יכול לקנות ביטקוין כמו שאני קונה מניה. והרבה אנשים ירגישו אם זה הרבה יותר בטוח מלהחזיק ביטקוין בארנק קר, כי אני יכול לפנות לחברה ולשחזר את הסיסמה שלי, וזה פשוט
על השם שלי, החיסרון הוא ששוב, אני מאבד אלמנט מאוד מאוד חשוב בביטקוין, שזה החזקה עצמית, שאני הריבון של עצמי. אם מחר יוצא חוק שכסף של ישראלים בבורסות אמריקאיות מוחרם, אז הכסף שלי ייעלם ביחד עם ה-ETF. אם BlackRock, זה מה שדיברנו דרך אגב על סיכון מנפיק, אבל אם BlackRock מחר תחליט שהיא לא קונה, אני נותן לה $100 והיא קונה ביטקוין רק ב$90, וכותבת לי שיש לי ביטקוין ב$100, אז בסוף אני אוכל אותה. אז התשובה שלי היא ארנק קר, אבל אני חושב שגם בעמלות וגם בהכל, ETF זה אחלה פתרון, או לפצל. אני אגיד את האמת, אני גם מחזיק גם ETF, ויש לי גם ביטקוין בארנק קר. לפצל כלומר diversify? כן, בדיוק. לא. כן, diversify. לגבי הגיבוי. מה? לפצל את הגיבוי. אתה מתכוון לפצל את הגיבוי או לקנות גם... למה אתה מתכוון? אני אומר שמי שרוצה להרגיש הכי בנוח, שיעשה את החלוקה שלו של כמה כסף הוא שם ב-ETF, שזה יחסית פתרון פשוט, כמה כסף הוא שם בארנק קר. בהתחלה אני הייתי מת מפחד מהארנק קר שלי והכנסתי, זה דברים שקורים לאט לאט. אבל הפתרון הכי טוב הוא ארנק קר עם פתרונות טובים לאיך לשמור את המפתח הפרטי שלך. ויש מיסוי? מיסוי? אני חייב בעצמי לפנות למס הכנסה על מנת להציל? אז ב-ETFים לא, ב-ETFים בדרך כלל הברוקר שלך יעשה את זה בשבילך, בטח אם הברוקר שלך הוא ישראלי. בכל העברה אחרת של ביטקוין יש מס רווח הון, כמו על כל מס רווח הון, כל הון שהוא לא פירותי. יש מיסוי, אבל שוב, מיסוי של ביטקוין כמו מיסוי של כל רווח הוני אחר, הוא לא מסובך, 25%, קניתי ב-100, מכרתי ב-200, יש לי רווח של 100, 25 שקלים למדינה. אני סיימתי, אם מישהו רוצה לעקוב פודקאסטים, דברים מעניינים, אז יש הרבה מאוד, גם ישראלים וגם בעולם, ספרים. אפשר עוד שאלה רק? כן, סליחה. כן. בגלל שזה למתחילים, זו טעות מאוד נפוצה שמתחילים עושים, זה לערבב את הביטקוין שלהם עם כל מיני ביטקוין שביקר בכל מיני בייננס, לצורך העניין. אם אפשר להגיד כמה מילים על זה, כי זה טעות הכי נפוצה. גם לי אפילו יש... כן, גם לי יש ביטקוין כזה. בטח בעבר, הרבה מאוד ישראלים, כולל אותי, קנו ביטקוין מבורסות לא מרושיינות. ועם זה יש בעיה להחזיר אותו לבנקים. ומה שקורה היום להרבה מאוד אנשים, הם קונים ביטקוין, מה שנקרא טוב, מבורסה מרושיינת, נגיד מביטס אוף גולד, ומערבבים את זה באותו ארנק, עושים כל מיני טרנזקציות שגורמות לזה שאתה לא תדע מה הביטקוין שקנית מבייננס, ואתה לא יודע מה הביטקוין שקנית מביטס אוף גולד, וכל הדבר הזה מתערבב, ואז את כל הכסף אתה לא יכול להכניס לבנק. אם קונים היום פשוט ביטקוין מביטס אוף גולד, אז יש פחות בעיות עם דברים כאלה, אבל צריך מאוד מאוד לשים לב שאני יכול בתוך הארנק הקר שלי בדרך כלל היום, כשאני קונה נגיד ארנק של טרזור, שאני חושב שהוא היום הפתרון כנראה הכי טוב, אז יש לי אפשרות לפתוח כמה ארנקים בתוך אותו ארנק, ואז לפצל ולכתוב לעצמי את הטרנזקציה הזאת מבייננס, את הטרנזקציה הזאת מביטס אוף גולד, ולא לערבב ביניהם. ואז זה פתרון תודה. זהו, אני סיימתי. תלמדו... סליחה. אבל דוד אחרים, הקריפטוגרפים אחרים, זה גם כמו ביטקוין, כלכלה חדשה? סליחה? המטבעות האחרים, הקריפטוגרפים האחרים. אוקיי. זה גם כלכלה חדשה? טוב. אנחנו בשגרירות הביטקוין, ואולי יש מי שיגיד שאנחנו רק תומכים בביטקוין וקצת הרסיים כלפי דברים אחרים, אבל זה מה שאני חושב. אני חושב שיש ביטקוין ויש את כל היתר. זה מה שאני חושב. אני כנה לגבי זה, אני לא מאמין בשום דבר אחר היום. אני חושב שביתר המטבעות יש בעיה, שבדרך כלל יש גוף ריכוזי ששולט עליהם, באיזושהי מידה. אפילו באיתריום, שזה המטבע... טראמפ הוציא מטבע. מה? טראמפ הוציא מטבע וזה מגניב. מגניב לגמרי. 10% מאותו מטבע הוצא לאוכלוסייה, והיתר נמצא אצל חברים עכשיו, שוב, כי מי שרוצה לעשות הרבה כסף מאוד מאוד מהר, ודווקא הייתי אומר את זה אפילו למי שמחזיק ביטקוין הרבה מאוד זמן, בא לך לעשות איזה אימור כי אתה מבין מה אתה עושה, לך על זה, גם אני עושה את זה לפעמים. לחשוב שיש מטבע שלטווח ארוך תחזיק אותו היום, והוא יפיק לך ערך לאורך זמן שהוא לא ביטקוין, מהניסיון שלי מכמה שנים טובות, זה לא קורה וכולם יורדים לאפס מול הביטקוין לאורך זמן. דניאל, ואתה תוכל להמליץ לנו את ארנק חם? כן, אז פה בשגרירות ממליצים על בלו וואלט,
שאני לא משתמש בו. בלו מה? בלו וואלט. בלו וולט. כן. הוא ארנק קוד פתוח. הכי טוב לביטקוין, גם לאנדרואיד. שכן, הוא מעולה לביטקוין, גם אנדרואיד, גם אפל. אני אישית, אני משתמש באדג' כבר הרבה מאוד שנים, שנראה לי שפעם זאת הייתה המלצה של השגרירות, אז אני עדיין איתו. אוקיי. אז בלו וואלט. בלו וואלט. אם זה רק לביטקוין, אז בלו וולט, אם זה למשהו אחר, אז זה משהו אחר. להפריד בין משהו אחר והביטקוין. ממה שאני הבנתי, ביטקוין עכשיו יש לו שתי מטרות, פחות או יותר. זה אחד, מכשיר להגירת ערך, ושתיים, זה אמצעי לעשות איתו סחר חליפין, לא יודע, לקנות במקום. נכון. עכשיו, השאלה אם שתי המטרות האלה לא מתנגשות באיזשהו מקום, כי אם אני עכשיו הן מתנגשות. רוצה לבוא לקנות פיצה, אז אני אגיד, בואנה, אולי אני לא אקנה את הפיצה הזאת, כי עוד יום, יומיים, שלוש, זה פתאום יעלה או ירד. אתה מדבר על אחד הנושאים הכי מעניינים בביטקוין, שביטקוין גורם לך להאריך זמן. אתה מבין שהכסף שלך, הערך שלו עולה לאורך זמן, במקום יורד לאורך זמן. וזה נושא מאוד מאוד מעניין, כי נגיד לא מזמן היינו בכנס באמסטרדם, והיה אפשר שם לקנות דברים בביטקוין. ואני באופן עקרוני, יש פה ביטקוינרים שמאוד מאוד אוהבים, כאילו, זה מגניב לקנות דברים עם ביטקוין, אני לא קונה דברים עם הביטקוין שלי. אני מרוויח כסף בפיאט, הפיאט שלי לא שווה כלום. כל חודש, מה שאני עושה זה, אני מבזבז את כל הפיאט שלי, מה שנשאר, אני קונה ביטקוין כאילו. אז אין לי סיבה לבזבז את הביטקוין שלי, אבל אני חושב שזה משהו שכן יקרה עם הזמן, כי אני רוצה להאמין שביטקוין יהיה מתישהו כל כך גדול, שהרבה אנשים ירוויחו את הכסף שלהם בביטקוין, יבקשו להרוויח את הערך שלהם, של מה שהם מקבלים עבור העבודה שלהם בביטקוין. ואז לא תהיה לך ברירה, אלא להשתמש בביטקוין שלך, או בדברים שהם יהיו layer 2 לביטקוין, או מטבעות שיושבים על ביטקוין באיזושהי צורה. היום אתה צודק לגמרי, ביטקוין יש לו בעיה שהוא טוב מדי, הוא שומר ערך טוב מדי כדי לשמש ככסף. זה אחלה שאלה. גם המיסוי לא מעודד להשתמש אוקיי, וזה כבר רגולציה, זה משהו שהוא חיצוני לביטקוין, שאם אתה לא גר באל סלבדור, אז בעצם כל פעולה כזאת תהיה אירוע מס. תודה רבה. תודה.